אוקיי, שלום. מה שאני רוצה עכשיו לעשות זה קסם בקלפים. נעשה דבר כזה. אומרים שקלפים זה משפחה אחת גדולה. בואו נחלק את זה לארבע משפחות. 1, 2, 3. לא חייב שווה בשווה. עכשיו, ניקח חבילה ראשונה. זה חבילה אחת. נשים קלף אחד מתחת, 3 קלפים. 1, 2, 3. זה חבילה שנייה. נשים 2 קלפים מלמטה. ו1, 2, 3. כאן זה 3 קלפים. כאן זה החבילה השלישית. נוריד 3 קלפים למטה, ונעשה דבר כזה. 1, 2, 3. וכאן, זה 4 קלפים, כי זאת החבילה הרביעית. 1, 2, 3. עכשיו אומרים שגם בכל המשפחה הגדולה הזאת יש עוד משפחות. הרי המשפחה שעושים איתה הכי הרבה קסמים היא האסים. קסם נחמד, לא? יפה. אז בואו נלמד איך עושים את הקסם. בשביל זה אתם צריכים חבילה אחת. לא משנה, העיקר שיהיה לכם את כל האסים. רגע. כל האסים אתם שמים בראש החבילה. כאן. וקלף אחד רגיל. הנה, קלף רגיל. בראש החבילה. זהו, ואפשר להתחיל בקסם. אומרים את הסיפור הזה שקלפים זה משפחה אחת גדולה. מחלקים ל4 משפחות. אבל חייבים שהאסים והקלף יהיו ביחד. עכשיו לוקחים חבילה ראשונה, שמים קלף אחד מתחת, 1, 2, 3. יש פה 2 קלפים שונים. עכשיו פה זה חבילה שנייה, מורידים 2 קלפים, 1, 2, 3. עכשיו יש פה 3 קלפים רגילים, שהם לא אסים. פה זה חבילה שלישית, מורידים 3 קלפים, 1, 2, 3. עכשיו יש פה 4 קלפים שונים. עכשיו, כל מה שעושים זה מורידים את 4, ואז כל האסים כבר כאן. כל מה שאתם עושים זה מחלקים כאן, בצורה כזאת, ואז אתם אומרים שבכל המשפחה יש גם עוד כמה משפחות. ועם המשפחה שעושים את הכי הרבה קסמים, אלה האסים. אז תתאמנו, ותשתפרו, ותצליחו, חשוב מאוד. בהצלחה, להתראות.